מאיזה גיל מומלץ לעבור בדיקות גינקולוגיות? הרבה פעמים שואלים אותי גם אמהות וגם נערות מתי להגיע לבדיקה גינקולוגית בפעם ראשונה ומתי לעשות בדיקות שגרתיות. אז קודם כל, לאמהות אני ממליצה להביא את הבנות לפני הווסת הראשונה, גם כדי להסביר את התהליך ואת כל השינויים שעוברים גם בגיל ההתבגרות. הרבה פעמים אנחנו הרופאות או הרופאים, קל לנו לשתף ולספר דברים שלפעמים לאמהות קצת מרגישות אולי פחות בנוחות או שפחות מתאים להן. אז חשוב לפני הווסת. אני גם מציעה תמיד להביא את הנערה בגיל ההתבגרות, אם יש לה פתאום חבר והיא לקראת יחסים רציניים ולקראת קיום יחסים, אז גם חשוב להביא את הבנות והן מוזמנות אלינו, אמא בלי האמא או אמא האבא ובלי האבא. ולאחר מכן, בעיקרון ההמלצה היא פעם בשנה להגיע לבדיקה. אם נערה כבר יש לה בן זוג והיא מקיימת איתו יחסים, אז כדאי פעם בשנה, ומגיל 18 קבוע כל אישה אנחנו ממליצים פעם בשנה, גם כדי לשמוע מה שלומה, לבדוק אותה, לראות שהכל תקין, ולעקוב אחרי המלצות שאנחנו צריכים להמליץ בתור רופאות גינקולוגיות.